שלום לכולם, אנחנו במועד חורף 2018, פרק מילולי מספר 1, שאלה מספר 2. יש לנו שאלה באנלוגיות, לחם לקמח. לחם זה משהו שאנחנו מכינים מקמח. אני יכול להגיד ש-A מכינים מ-B שזה קמח. בואו נראה. האם קרח זה משהו שמכינים ממים? זה לא כל כך נכון לומר שקרח מכינים ממים, כי בעצם קרח זה מים בצורה אחרת. זה פחות מתאים. האם שוקולד זה משהו שאנחנו מכינים מקקאו? כן. קקאו, כשאני עושה לו איזשהו תהליך, אני מקבל בסוף תוצר אחר שהוא שוקולד. זה לא שאני משנה את הקקאו, ואז הופך להיות שוקולד, כמו מים וקרח. האם לביבה מכינים משמן? לא. שמן זה משהו שאני משתמש בו כדי להכין את הלביבה, אבל זה לא המשהו הבסיסי שאני משתמש בו של להכין כמו קמח ולחם. האם ביצה אנחנו מכינים מחלמון? לא, חלמון זה חלק מהביצה, מה שמרכיב אותה. ולכן התשובה שהכי מתאימה לנו לקשר A מכינים מ-B זה שוקולד וקקאו, תשובה מספר 2.